זה חלק מהמשחק, כאילו במשחק הזה אתה גם משחק עם אנשים, אתה בקשר עם אנשים, אתה לא חי בג'ונגלים לבד. עוד פעם, אם הוא היה אומר לי אני רוצה להיות מאושר ומפריע לי מה שאנשים חושבים עליי, הייתי מסביר לו איך, הייתי אומר לו מה אכפת לך מה חושבים עליך. אנחנו אבל לא מדברים עכשיו איך להיות מאושר, אנחנו מדברים בתוך המשחק, יש פה משחק, כשאת אוכלת, שותה, איזה חיים, מה אכפת לך אם את אוכלת או שותה. אז במשחק הזה יש אנשים, ואתה רוצה לדעת איך לתקשר איתם. זו תשובה אחת. תשובה שנייה, כשאני מסביר לו, או כשאני תכף אסביר לו, איך הוא יכול לגרום למישהו להתייחס למה שאומר בצורה יותר רצינית, זה בעצם אני גם מסביר לו בצורה הפוכה, מה גורם לו להתייחס לדברים בצורה יותר רצינית. אני כאילו מסביר לו את המוח של עצמו. כאילו, כי בפועל יש הרי דברים שקורים סביבך בטלוויזיה, פרסומות, פוליטיקה, לא יודע מה, שאתה מתייחס אליהם בצורה מסוימת. עכשיו, שאני מסביר לך איך לגרום להם להתייחס אליך ברצינות, אני גם מסביר לך מה גורם לך להתייחס לאחרים ברצינות. יותר מזה, יותר מזה, דבר נוסף, אתה הבנת את התשובה השנייה? כן. מה הייתה התשובה השנייה? שאתה תסביר לו את השכל שבדבר. נכון, ואת החוקיות, עכשיו. כן. דבר נוסף שאני רוצה להגיד לך, כשהוא שואל אותי איך לגרום למישהו להקשיב לו, יש פה את כל הסיפור הזה, מה שאני תכף אספר לו, יש את זה גם בתוכו. הרי אפשר להגיד שהוא שואל אותי איך הוא יכול לגרום לעצמו להקשיב לעצמו. הרי גם הוא מנהל דו שיח עם עצמו, זה לא רק מנהל דו שיח עם אחרים, אם הוא גם מנהל דו שיח עם עצמו. יש נגיד בתוכו קול מסוים, נגיד שהוא שואל אותי אם אני נכנס לחדר ואני רוצה שכולם יקשיבו לי. עכשיו, את אותו שאלה הוא יכול לשאול, אם יש לי רצון, שאני רוצה שהוא יהיה הרצון הכי חשוב שלי, זה בדיוק אותו שאלה. ובעצם לשאול איך בתוכך, איך אתה גורם בתוכך לכל אחד להשתלט על שאר הקולות. ודבר נוסף, גם בתוכו, גם אם הוא היה במדבר לבד, זה גם כן היה חשוב לו להבין את זה, כי בתוכו יש את כל הדו-שיח, ובעצם הוא שואל את עצמו, למה יש קול אחד שמשתלט על שאר הקולות? אתה הבנת? כן. מה הבנת? שבעצם זה לא רק חיצוני, זה גם פנימי. אני מנהל בתוכי דו-שיח עם עצמי, יש בתוכי קול אחד שמוביל, יש בתוכי רצון אחד שרוצה שכל הרצונות יקשיבו לו. ואני רוצה להבין את זה. יפה, עכשיו באופן יחסי, זה קשה להסביר לבן אדם על עצמו. על עצמו כבר הסברנו אלף אלפי פעמים. אז מסבירים עכשיו על הבחוץ, ואז הוא יסתכל על הבחוץ, הוא מבין שזה מיכל על עצמו. מה גורם לך לחשוב שמשהו נכון? הסברנו. איך לגרום לעצמך לחשוב שמשהו נכון? הסברנו. עכשיו אנחנו מסבירים את זה בעוד דוגמאות. מה יגרום לך לחשוב, לגרום לאחרים לחשוב ש... אז בוא תחזור על השאלה מההתחלה. מה השאלה עוד פעם? איך אני גורם לאחרים, כשאני מדבר על נושא מסוים, או באותו נושא שאנחנו מדברים, אני והאחר, איך אני גורם לאחר להקשיב לי, ושהוא יחשוב שמה שאני אומר זה מאוד מאוד חשוב. מאוד מאוד מעניין. מאוד מאוד חשוב, ומאוד מאוד חשוב לא. מאוד מאוד חשוב לא. יפה. עכשיו בוא נתקדם, מה עושים? איך הוא יכול לגרום לבן אדם, שכשהוא מדבר עם מישהו, לקבל את תשומת ליבו, למשוך את תשומת ליבו, או מה שזה לא יהיה. מה עושים? מה הנוסחה? מה עומד מאחורה? הוא מנסה אולי לדבר על דברים שיודע מראש שהם נושאים משותפים שהוא מתעניין בהם. שמי? ששני מתעניין בהם? שמישהו מהצד השני שהוא מדבר איתו. אם הוא היה שואל איך לפתח דו-שיח עם מישהו, הייתי אומר, אתה מדבר איתו על נושאים שמעניינים גם את השני. אבל הוא לא שאל איך לפתח דו-שיח. הוא אמר, בהנחה שאני רוצה להגיד למישהו משהו, איך אני גורם להקשיב לי? אתה הבנת את ההבדל? אם הוא אומר, אני רוצה לפתח שיחה עם אנשים, הייתי אומר, תבדוק מה מעניין אותם, לדבר איתם. אבל לא שאל את זה, הוא אמר, אם אני רוצה לדבר עם מישהו על משהו שלא מעניין אותו, אני רוצה לגרום לו להקשיב לי. שמתי לב שבשאלה שלי יש הנחה שהוא יקשיב לי רק עם מה שאני אומר, זה חשוב מאוד לו. נכון, נכון. בוא, בסדר, שהיא לא בכך לא נכונה. מה את אומרת אז? איך לגרום למישהו, את רוצה לדבר עם מישהו על משהו שלא מעניין אותו, איך את גורמת לו להתרכז במה שאת אומרת? משהו עם חיסרון. שאלה מצוינת. מה התשובה? משהו עם חיסרון. לא קל. כאילו, אם אני יודעת שזה מראש לא מעניין אותו, אני יודעת שזה אין... לא יודעת איך אני יכולה... את נכנעת. מה? אז את נכנעת. זה הרבה פעמים קורה, כן. אוקיי, אז איך בכל זאת גורמים לו להקשיב? מה אתה אומר? אמרת לה שזה קשור אליו. כי אתה מדבר על משהו שנמצא בכדור הארץ, וגם הוא בכדור הארץ. לא. אמרת לו כמה שזה מאוד קשור אליו. מה זאת אומרת מאוד קשור אליו? אמרת לו
להראות לו את הנתיב, איך, איך, איך זה בורר בסוף שזה, שזה, שיש לו השפעה על זה, שזה ישפיע גם עליו. תחדד. להראות לו איך הנושא הזה בסופו של דבר נוגע אליו. כאילו גם לא באופן אישי. צריך לדעת את זה עוד? אוקיי, את רוצה לי משהו? להראות לו מה הוא ירוויח מזה, זה מה שיכול להגיד. אוקיי. את רוצה לחדד את זה עוד? מה שאמרת זה הכי קרוב. אופן יחסי. מה אתה אומר? או למצוא דרך לחבר את זה לרצון שלו. או שאפשר גם. שהוא רוצה להקשיב לזה בכלל, כי הוא רוצה משהו אחר ממני. זה יכול להיות כאילו מניפולציה שהוא עושה עליי בכלל. משהו כזה. שמה? אפשר לגרום לו להקשיב לי, שהוא ירצה להקשיב לי. נו? כי הוא בכלל רוצה משהו אחר ממני, וכדאי לו להקשיב לי בדרך כדי להשיג מה שהוא רוצה בכלל. אבל מה המהות של מה שאתה אומר? להגיע אליו דרך הרצון שלו. עכשיו בוא נסביר את זה בפשיטות. מה אמרנו פעם? אם אתה רוצה לגרום למישהו לעשות משהו, מה אתה צריך לשאול את עצמך באופן כללי? מה אתה חושב שהוא... לא, מה גורם למישהו לעשות דבר? אתה אומר, אני רוצה לגרום למישהו להקשיב לי, להקשיב למה שאני מספר לו. אז מה השאלה ששואלים? מה גורם לבן אדם להקשיב למשהו? מה גורם לבן אדם להקשיב למשהו? עכשיו... ואם רוצים למצוא את התשובה לשאלה מה גורם לבן אדם להקשיב למשהו, מה, מה שואלים את השאלה הנוספת, איך מפשיטים את השאלה הזאת ל... אני רוצה, איך אני גורם לו להקשיב לי? מפשיטים את זה. מה יגרום לו להקשיב למשהו? מה גורם למישהו להקשיב למשהו? איך מפשיטים את זה עוד דבר? מה גורם למישהו לעשות משהו? מה גורם למישהו לעשות משהו? הרי להקשיב זה פעולה. מה גורם למישהו לעשות משהו? תשובה. שהוא חושב שזה יביא לו יותר תועלת מנזק. הרי אם, כי להקשיב זה כרוך במאמץ, בפרט אם זה לא מעניין אותו, אבל הבן אדם צריך לחשוב שהפעולה תביא לו יותר תועלת מנזק. זאת אומרת, אם אתה רוצה, עכשיו אם אנחנו ניקח את זה למקרה הפרטי, אז קודם כל, אם אתה רוצה לגרום למישהו לעשות משהו, אתה צריך לגרום לו לחשוב שזה יביא לו יותר תועלת מנזק. אם אתה רוצה לגרום למישהו להקשיב למשהו, צריך לגרום לו לחשוב שזה יביא לו יותר תועלת מנזק. אם אתה רוצה לגרום למישהו להקשיב לך, אתה צריך לגרום לו לחשוב שההקשבה לך תביא לו יותר תועלת מנזק. זה מהות הדבר. לדוגמה, עכשיו אני אתן דוגמה. קודם כל זה הנוסחה הכללית. אם אתה רוצה שמישהו יעשה משהו, תגרום לו לחשוב שזה יביא יותר תועלת מנזק. יביא לו. כן. שהוא יחשוב, לא שזה חשוב, חשוב לא מעניין, שזה הוא יביא לו יותר תועלת מנזק. אז איך מתקדמים פה? שלב ראשון, אתה צריך לזהות את סולם הערכים שלו. ברור? שלב ראשון צריך לזהות מה סולם הערכים שלו, מה הדברים שנתפסים עבורו כטוב, מה הדברים שנתפסים עבורו כרע. כי איתם אתה מתמרן אותו אחר כך. יפה. אז דבר ראשון, אתה צריך, אם את נגיד רוצה לשכנע מישהו להקשיב לך, דבר ראשון תשאלי את עצמך לאיזה נושא שלא מעניין אותו. את רוצה לגרום לאמא שלך להקשיב לסיפור על משהו וזה לא מעניין אותה. נגיד איך את משכנעת אותה להקשיב, קודם כל שואל את עצמך, איזה דברים עושים לה טוב? איזה דברים עושים לה רע? מה היא לא אוהבת בחיים? מה היא אוהבת בחיים? זה דבר ראשון. עכשיו, את צריכה למצוא את הקשר בין הסיפור, בין זה שהיא תקשיב לסיפור שלך, לבין הדברים שהיא חושבת שהם טובים. שימו לב, זה לא איזה דברים טובים יצאו לה מזה, אלא איזה דברים שהיא חושבת שהם טובים, היא תחשוב שיצאו לה מזה. זאת אומרת, לא מחויב בכלל שזה יגרום לתועלת. לא מחויב בכלל שזה יהיה טוב עבור כולם, הסיפור. מה שמחויב זה שמה שהיא חושבת שזה טוב, היא תחשוב שאם היא תקשיב לסיפור הזה, זה יגדיל לה את הסיכוי להשיג את מה שהיא חושבת שזה טוב. עכשיו, הסיפור גם לא צריך באמת לגרום להרגיש טוב. מספיק שהיא תחשוב שזה יגרום להרגיש טוב, סיימנו תמיד, סיימנו. זאת אומרת, זה בכלל גם לא משנה אם היא תקשיב לכם יצא לה מזה תועלת או לא. מה שמשנה זה שהיא תחשוב שיצא לה מזה תועלת. עכשיו, אם באמת יצא לה מזה תועלת, הסיכוי שהיא תעמיד לך בפעם הבאה גדול יותר. אם באמת. עכשיו דוגמה לראות את זה, איך זה... אז תן את הדוגמה. אני אתן דוגמה. בטח שתגיד את זה. תמציא דוגמה. אם
אפשר לדבר ואני נחשב לדוגמה. באופן כללי, עוד פעם, אתה שואל את עצמך איזה אינטרסים, איזה חסרונות, הוא אמר, צריך לגרום לבן אדם להבין שזה קשור אליו. אבל קשור אליו זה לא, ואמרתי לו, תדייק, תדייק. היא אמרה, רווח, אבל קשור אליו זה לא מספיק טוב, קשור למילוי החסרונות שלו. איזה חסרונות הוא חושב שיש לו, איזה בעיות הוא חושב שיש לו, איזה רצונות הוא רוצה, איך אני משכנע אותו שהפעולה הזאת תמלא לו את הרצונות של מה שהוא רוצה. עכשיו שימו לב טוב, זה לא איך הפעולה תמלא לו את הרצונות, איך אני משכנע אותו שהפעולה תמלא את הרצונות, זה בכלל לא משנה אם הפעולה מילה לו את הרצונות או לא, משנה שהוא חושב שהיא תמלא לו את הרצונות. נגיד לדוגמה שהוא רוצה, מה הוא רוצה? נגיד דוגמה, מה בן אדם רוצה נגיד? סתם תמציא, מה בן אדם רוצה? לא, ננסה לראות את זה. למצוא זוגיות. עכשיו, אתה רוצה לספר לו סיפור. עכשיו, יש, אתה יכול לשאול את עצמך, איך זה שהוא יקשיב לי לסיפור, זה יגרום לו למצוא זוגיות יותר מהר. אבל זה לא השאלה הנכונה. השאלה היא, זה איך אני משכנע אותו שזה יגרום לשים זוגיות. בכלל לא משנה, יכול להיות שזה יגרום לו לא לשים זוגיות. ולחשוב שזה הוביל אותו ל... כי הוא עושה את הפעולה לא בגלל שזה עוזר לו, אלא בגלל שהוא חושב שזה יעזר לו. אוקיי, איך אני מביא אותו לזה שיחשוב? אין שום קשר בין מה שזה עושה לבין מה... אתה עושה את הפעולה כי חשבת שזה יביא לך תועלת, לא כי זה מביא לך תועלת. יכול להיות שאתה שותה רעל, אבל אתה חושב שזה בריא. ולכן, במקום לשאול את עצמך, אם הוא יעשה את זה, איך זה יביא לו, איך זה יקרב אותו למה שהוא רוצה, תשאל את עצמך איך אני יכול לשכנע אותו. כי זה לא משנה בכלל מה האמת, זה משנה שהוא ישתכנע. להבין? אתה צריך להיות, יש מחירות טוב. לא, לא, ככה עובד, יש מחירות בעיקרון. כן. יש מחירות בודק, מה אתה רוצה, מה המוצר, והוא מסביר לך שאם יקנה את המוצר, אתה קבל להם. אם המוצר טוב או לא, מה אתה רוצה? את הבחורה, מה רוצה למכוחה? את הרכב. אתה רואה? קח את הרכב, קבל את הבחורה. אבל איפה הבחורה? אין בחורה. הוא גם יכול לחשוב. הוא גם יכול לחשוב שזה ביחד. ככה זה עובד. נגיד לדוגמה, אומרים לך, נגיד שהשטן רוצה לגרום לבן אדם לעבוד קשה כל החיים. אז מה הוא עושה? הוא אומר לו, אתה יודע, אם תהיה עשיר, תהיה מאושר. עכשיו אין קשר, זה לא קשור כאילו. אבל אתה אומר, טוב, אם אני אהיה מאושר, אז בוא נעבוד הרבה, עד שזה, ואז אתה זה, אתה אומר, דפקו אותי. אבל כאילו, אבל אתה לא, אבל כאילו זה לא, אתה לא מתאמץ, כי באמת זה מביא לך את האושר, אתה מתאמץ כי אתה חושב שזה מביא לך את האושר. כאילו זה כל כך, כאילו עובד האדם, זה כאילו זה לא... כאילו זה כולם אותו דבר, זה לא משהו שהוא לא נפוץ. מה המסקנה? שאם אתה משוכנע במשהו שהוא, שאתה מתאמץ, תגיד, רגע, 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 שכנעו אותי שזה ככה או שזה באמת ככה? איך אני בודק את עצמי? טוב, הבנו את זה? אתה רוצה להוסיף? לא, אני בסדר. אפשר גם ללכת מהכיוון השני, שלגרום לו לחשוב שאם הוא לא יקשיב לך, אז יהיה לו רע? כן. הוא אומר ככה, אחד, הוא אומר ככה, מה אני אמרתי? אני אמרתי על הצד שתגרום לו להבין שאם הוא מקשיב לך, זה יגדיל את היתרונות שלו. ימלא לו חסרונות. עכשיו הוא אומר, דבר נוסף, הוא אומר, אתה יכול לשחק עם הבן אדם, לא רק על יגדיל לו את היתרונות, אלא גם, ואז כדאי להקשיב לך, אלא גם אתה יכול לעשות לו את ההיפוך, להגיד לו, ואם לא תקשיב לי, זה יגדיל לך את החסרונות. אם לא תשיג את זה, יהיה לך רע ומר. גם. שזה נכון, שזה אותו דבר. עכשיו, מה היתרונות? בוא נדבר על זה. מה היתרונות בלשכנע בן אדם שאם הוא מקשיב לך, יהיה לו יתרונות? ומה היתרונות בלשכנע בן אדם שאם הוא לא יקשיב לך, יהיה לך חסרונות? לכאורה, שניהם מסיקים את אותו תוצאה, כי בסך הכל הסופי, הוא חושב שאם הוא מקשיב לך, יהיה לו יותר יתרונות מחסרונות. על מה היתרונות בלאיים עליו, או במקל או בגזר, מה היתרונות? פה הוא יבוא ופה הוא יברח. לא בהכרח, לא בהכרח. קודם כל בשניים יכול להיות שהוא יבוא, בשניים יכול להיות שהוא יברח. לא, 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 באמת, לא, לא מחויב. בוא תחשוב, אם מישהו מאיים עליך, אומר לך, אם לא תקשיב ככה וככה, והוא ישכנע אותך בזה, אז מהיבט מסוים, יש פה כל מיני יתרונות וחסרונות, מהיבט מסוים אתה יכול להגיד לא רוצה להקשיב, כי אני כאילו מרגיש מישהו משתלט עליי, משהו כזה. הוא לא בא לטובתי, הוא כאילו מאיים עליי בכלל. למרות שהשאלה היא איך אתה מציג לו את זה, אתה אומר לו, אם לא תקשיב לי,
מישהו אחר יגרום לך נזק ואני מציל אותך מזה, או אם לא תקשיב, אני אגרום לך נזק, וכדאי לך להציל את עצמך מזה, אמין. בכל מקרה, השאלה היא מה אנשים מעדיפים יותר, לפעול מתוך שלא יהיה להם רע, או לפעול מתוך שיהיה להם טוב? שיהיה להם טוב. מה? שיהיה להם טוב. מה התשובה? אותו דבר, לא? זה לא משנה, שזה לא משנה, משנה בסוף בפער. זה בסוף בפער, זה לא באמת משנה. להגיד אני רוצה שיהיה לי טוב, זה להגיד אני לא רוצה שיהיה לי רע, זה אותו דבר. בסוף השאלה בעוצמה. השאלה כמה טוב יהיה וכמה רע יכול להיות. לא, אבל אנשים רוצים להרגיש שהם עושים את זה כי הם רוצים, לא כי הם פוחדים, אני חושבת. זה אותו דבר, אבל. אני מבין מה את אומרת, אבל זה אותו דבר. לא, הם רוצים להרגיש שהם עושים את זה כי הם רוצים. יכול להיות שזה אותו דבר, אבל הם רוצים להרגיש שהם עושים את זה כי הם רוצים, ולא כי הם פוחדים. כן, כאילו לא ממש מודעים לזה. שזה כאילו אפשרי ולא מחויב. היא אומרת שאם אתה פועל מתוך שאתה מפחד, זה כאילו מחויב לי. אני מפחד, אז אני מחויב. אבל אם הוא לא יקרה לך שום דבר, אבל זה יצא לך משהו טוב. למרות שנגיד למישהו, יצא לך משהו טוב, זה כאילו לא, ואם לא, לא יהיה לך את זה. כאילו, זה אותו דבר בעטיפה. כן. כן, אבל כאן הם מרגישים כאילו זה בחירה חופשית שלהם, וכאן הם מרגישים כאילו הם מאוימים. אני חושבת שהם מעדיפים להרגיש את זה. הם מעדיפים להרגיש כאילו זה בחירה חופשית. ועכשיו בוא נסביר את ההפך. למה אנשים מעדיפים לפעול? למה אנשים מעדיפים לפעול מתוך מקום שאתה מאיים עליהם ולא מתוך מקום שזה רק נותן להם עוד בונוס? זה מניע אותם יותר בקלות. למה? כאילו אין להם ברירה. כן, לא ברירה, כי הרבה פעמים בן אדם אומר, עזוב, אם זה רק ייתן לי תועלת, עזוב, אני מוותר על זה. לא, לא, לא רק תועלת, זה מביא לך נזק. טוב, אז אני חייב, בסדר. אנשים עושים דיאטה לא רק כדי להיראות טוב, אלא גם כדי שלא יצחקו עליהם שהם נראים לא טוב. מה מניע אותו יותר? שהוא יראה טוב? או תקשיב, אתה רוצה שיצחקו עליך, אז תעשה לי את זה. מה מניע את הבן אדם יותר? תלוי, לפעמים אתה רוצה שמישהו ידחוף אותך שירביץ לך, לפעמים אתה אומר, עזוב, אל תרביצו לי, תדברו אלי לדבר. יש יתרונות וחסרונות בשני הצדדים. לא, אני לא אומרת שלא, אני אומרת, אבל שהאדם עצמו רוצה להרגיש כאילו הוא בוחר את זה. ואני שואל, האם זה מחויב? האם זאת האמת? האם באמת בן אדם מעדיף להרגיש שהוא בוחר? אני חושבת שאם הוא לא מרגיש... המהות, רגע, בואי נדבר, מה המהות של מה שאת אומרת? את אומרת, המהות היא... ברגע שאתה אומר לו, תעשה בגלל שלא יהיה לך רע, הוא מרגיש שזה בלי בחירה. שאתה אומר לו, תעשה כדי שלך טוב, הוא מרגיש שזה עם בחירה. ובן אדם מעדיף לפעול בתוך תחושה של בחירה. האם האמת היא שאדם מעדיף לפעול בתוך תחושה של בחירה, האם זה מחויב? או שיכול להיות שבן אדם אומר לו, אני מעדיף לעשות את זה בלי בחירה. כי בלי בחירה אין לי נגיד ספק מה לעשות. לפעמים בן אדם, מתוך בחירה, הוא לא רוצה לפעול. הוא אומר, עזוב, אני לא יודע כבר מה לעשות, אני לא יודע לעשות ככה, לעשות ככה, עזוב, קח לי את הבחירה, תחוף אותי למשהו. יש מצבים שאתה מעדיף לפעול מתוך בחירה. אני לא אומר שלא מה שאת אומרת. יש מצבים שאתה אומר, אתה מרגיש נגיד שיותר מן המשתלטים עליך, ואתה אומר, אני רוצה לפעול מתוך בחירה. כי אתה רוצה, כי אתה מרגיש חוסר בחירה, אז אתה אומר, אני רוצה שאני אוכל לבחור. אבל יש מצבים שאתה מרגיש עודף בחירה, ואתה כבר לא יודע מה לעשות עם עצמך, ואתה אומר, הלוואי שכבר יקרה זה משהו שיכריח אותי. יכריח אותי פירושו, שאם לא, אני אהיה לי רע. אם שלא יהיה ברירה, אני כבר חייב לעשות. באמת או לא אמת? כן, עובדתי. אני חושבת שהתכוונתי למשהו אחר בכלל. למה התכוונת? אני עושה עם עצמי להבין למה התכוונתי. אני אחשוב על זה. לא, לא, עכשיו תחשבי על זה. אני חושבת... להפסיק להשני. אני חושבת שהתכוונתי שבעצם האיום לא יכול לעבוד לאורך זמן. שהתחושה של בן אדם שהוא מאוים, זה לא יכול לעבוד לאורך זמן. קודם כל, אם את מסכימה שלהגיד למישהו, אם תעשה ככה, יצא לך טוב, זה גם איום. קודם כל, את מה שעושה אותו דבר, רק על התפול... כן, אבל הוא לא מרגיש ככה. שנייה. אז קודם כל, אני מקווה לומר, אם הצורה היא של איום, אז זה לא יכול להסביר לאורך זמן. כי בפועל שניהם איום. שניהם איום, שניהם מקל ושניהם גזר. נכון. ואז מה את אומרת? אם אתה מוכר לו את זה בצורה של איום, זה לא יכול להחזיק לאורך זמן. למה לא? אז זהו, זאת התחושה של...